שלום וברכה. השבת אנחנו קוראים את פרשת צו. היא המשכה של פרשת ויקרא מן השבוע שעבר, וכל כולה עוסקת בסוגי הקורבנות ודרכי ההקרבה של הקורבנות השונים. העולה, שהיא באה לכפר על מחשבות לא טהורות, מחשבות זרות, עולה, מה שעולה על מחשבתכם, היא גם עולה כולה באש המזבח, לא אוכלים מבשרה. יש מנחה שהיא עשויה מסולת, לא בשר, אין שם שום שחיטה, סולת. ויש את השלמים, ויש את החטאת. כל אדם שעשה עבירה נוראה, שאילו היה עושה אותה במזיד, היה חייב עונש קרת מתת הנפש. אם הוא עשה אותה בשגגה, הוא מסתפק בהבאת קורבן, קורבן חטאת. בכל הדברים האלה צריך להבין דבר אחד. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. לא כתוב אדם מכם כי יקריב קורבן, אלא אדם כי יקריב מכם קורבן. הרעיון הוא, ההקרבה הרצינית, הקרבה לאלוקים, היא על ידי שאדם מקריב משהו מעצמו, מרצונותיו, מהחשקים שלו, מהנוחיות שלו, מהיצרים שלו. אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. קורבן זה לא רק מלשון משהו מסכן, קורבן. קורבן זה מלשון להתקרב, קרבה. כי האבונות מרחיקים את האדם מן הבורא. יוצרים חיץ בין האדם לבין קונו. באים הקורבנות עם המחשבה הנכונה, ובאים להרחיק את המחיצות, ולהקריב ולקרב אדם אל בוראו. זהו הרעיון של פרשת צו. מאחר והיום חל חג הפורים, ומחר בירושלים, כדאי לשים לב לתופעה אחת מאוד מעניינת, ואני אומר את זה לאחינו בתפוצות במיוחד. מה היה סופו של מרדכי היהודי? כיצד הוא גמר? היה משנה למלך אחשוורוש, עטרת זהב גדולה. מרדכי עזב את ארמון שושן הבירה, עזב את ארץ פרס ומדי, המשרה הבכירה ביותר שהייתה לו, עלה לירושלים, והיה אחד מ-120 חברי הכנסת הגדולה, דיין בירושלים. למה הוא עשה את זה? אנחנו צריכים אחד כמוהו בארמון. אנחנו צריכים אחד כמוהו בקריירה המפוארת שהוא עשה בפרס ומדי. הוא עלה לארץ ישראל, אתם יודעים למה? הוא רצה לתת לקח לדורות. לא כל יום פורים. אין סומכים על הנס. אתמול היה לנו מזל עם אחשוורוש הזה, שינה את דעתו 180 מעלות, העביר את הטבעת מידי המן ומסר אותה לנו, מרדכי ואסתר. אני לא יודע איזה אחשוורוש יקום מחר. אני לא יודע איזה גזרות עלולות להיות מוחרתיים. הגולה זה לא הבית שלנו. לנו יש בית. הבית הלאומי שלנו הוא הבית שהתורה הבטיחה לנו. אנחנו הולכים לארץ ישראל, ואני, מרדכי, נותן דוגמה אישית.